וילנה, וילנה, סיפור השואה והגבורה בגטו וילנה בראי השירים. תוכניתו של קובי לוריה. In a nebeldicken Schein. Wilne, Wilne, unsere Heimstadt, unsere Bankschaft und Baguette. Ach, wie oft es ruft deinen Namen von mein Eugereus Atre. Wilne, Gässlich, Wilne, Teichen, Wilne, Wälder, Berg, Eppes neuet, eppes bängt sich noch die Zeiten von Amor. השיר היפה הזה הנשמע ברקע, וילנה וילנה, נכתב דווקא בניו יורק ב-1935 על ידי איש הבונד אפרים וולפסון כשיר געגועים לעיר המיוחדת הזאת. הוא עצמו ודאי לא ידע שכעבור 5 שנים עם הקמת הגטו בווילנה יהפוך השיר לפופולרי כל כך בגטו, אבל מה שנולד כשיר ערגה לווילנה יהפוך לרקוויים של הקהילה המופלאה הזו. Und die liebe Kinder ihre mit zarten Geist ballen. וילנה, שמצד אחד היא עיר של למדנות, עירו של הגאון מווילנה, עירם של המתנגדים לחסידות, עיר של יהודים פשוטים, עיר של יהודים תמימים, ומצד שני עיר ששם נולדה השכלה, ושם נולדו כל התנועות הפוליטיות, הרבה תנועות פוליטיות גדולות, כמו הבונד וכמו פועלי ציון, עיר תוססת כל כך מכל הבחינות. כל זה בא לידי ביטוי בשיר וילנה שטוט פון גייסט און מימס, וילנה יידישלך פרטרחט, יהודים מאוהרים, איפה שנישאות התפילות, התפילות והסודות של הלילה. בית אחד מוקדש לדגל האדום של הבונד, ובית אחר מוקדש לתאוות הלימודים של וילנה. וילנה, וילנה, אונזר איימשטוט, אונזר בנקשפט ונבגר, וילנה, עיר הולדתנו, כל מסעת געגוענו. הנה, כל פעם כשאני קורא בשמך, דמעה זולגת מעיניי. וילנה, וילנה, אונזר איימשטוט, אונזר בנקשפט ונבגר. אך בי אופט אס רופט דיינה נומן, פון מיין אויגר אויס אטרן. Wilner Gesslich, Wilner Teichen, Wilner Wälder, Berg ohne Ton. Eppes neuet, eppes bängt sich noch die Zeiten von Amor. Eppes neuet, eppes bängt sich noch die Zeiten von Amor. ב-22 ביוני 1941 החלו הגרבנים במה שנקרא מבצע ברברוסה, כיבוש ברית המועצות. כעבור יומיים כבר הייתה ליטא, שהייתה חלק מברית המועצות באותו זמן, כבושה בידי הגרמנים. הם לא חיכו הרבה, ומעבר לשורה של צעדים מיידיים כנגד היהודים שכללו דרישה לשאת סרט עם מגן דוד אדום על זרועם, לא להשתמש יותר בתחבורה הציבורית, המזון הוקצב, הוטל עוצר, החרמות, ומעבר לכל אלה, מגיעה לווילנה יחסית די מהר יחידת החיסול מספר 9, וכבר בקיץ הספיקו הגרמנים הזריזים לחסל כ-35 אלף יהודים, כמחצית מיהודי וילנה. ב-6 בספטמבר הם כבר מקימים 2 גטאות סמוכים, אחד לצעירים המסוגלים לעבוד, והשני לכאלה שכבר לא יכולים לעבוד במטרה לבודדם. עד סוף 41 כבר יחוסל גטו מספר 2, אבל גם אלה שנמצאים בגטו הראשון לרוב איבדו את ביתם ורכושם, והם מיושבים בצפיפות בגטו, אבל כל יום הם יוצאים לעבודת כפייה אל מחוץ לגטו, ושם עם שחר או בחזרה אל הגטו הם רואים את ביתם או מה שהיה ביתם.
לייב רוזנטל, אחד הכותבים הבולטים בגטו, כתב את השיר "איך בנקה הים, אני מתגעגע, הביתה". השיר הזה יהפוך לימים במחנות הפליטים לשיר געגועים לכל מה שהיה קודם לכן. "איך בנקה הים, אני מתגעגע הביתה". Wenn Mensch bist jung, ist groß dein Schwung, dann juckst du sich noch nie. Verlost, vergesst, dein Heim, dein Nest, die Zeit kommt nie zu dir. Wenn's kommt der Älteren, tust du dich an der Mann und trachst, was ist geschehen, sich nicht darum gesehen, wie lang bin ich allein ein Kind gewesen. Ich will noch einmal sehen mein Heim, sie ist noch alt, dort wie gewähnt. Ob der Parken, ob der Bäum, ob der Dach, wo es auf sich freut. Mein Morgen Heim, vier Wände, ein Tisch und ein Bank. Ob ich es lang, ob du gefolgt in Geheim, mein Jugendlich, mein Jugendfreund, ich bin kein, ich singt die Nacht im Geräusch, doch fliegt das neu mein Mann mit dem Scheuch. Oh, wie viel Bändschaft, wie viel Heim, Sorem heim, smeg sein von Siegel, sie von Schwein, smeg sein von Streu, smeg sein von Lehm, ich bin kein. בגטו נותרו כ-20 אלף איש מתוך כ-80 אלף איש. אלה יצמיחו גם את הפרטיזנים הראשונים, ומצד שני, התקיימו בגטו חיי תרבות עשירים במידה שלא תאמן. נכון, היו שראו בתיאטרון בעת ההיא חילול הקודש. תיאטרון בבית העלמין, נטלו כרזות בכל הגטו על ידי אנשי הבון, מחמניש תיאטר אין בייס אלמין. לא עושים תיאטרון בבית כברות, אבל בכל אופן, ב-17 לינואר, מתחילים חיי תרבות בגטו, ברחוב סטרשון מספר 6. ושם מתחילים להופיע אומנים, הבולטת שבהם, מי שנקראה הזמיר של גטו וילנה, היא זמרת בשם ליובה לויצקי. ליובה לויצקי הייתה כוכבת ענקית בווילנה, היא שרה ברדיו הפולני של וילנה, היא הייתה מוכרת גם בוורשה ובכל מקום, היא הייתה יכולה להשתחרר מהגטו, כי היו לה חברים בצד הארי, הייתה כל כך מפורסמת, אבל כשראתה שאימא מגיעה אל הגטו, הלכה בעקבותיה ונשארה בגטו. ב-1943 נתפסה בשער כשהיא מנסה להעביר קילוגרם של אפונה, רחמנה לצלן, היא נתפסת ובסופו של דבר זה יביא למותה. השיר המפורסם ביותר שלה בגטו היה שיר עממי, הנה אישה שבאה מבמות האופרה ובוחרת בשביל הקהל כדי לנחם אותו, כדי לרפות אותו, שירים עממיים, צווי טייבלך, זוג יונים שכל אחד אומר לבן הזוג, אוף לך, וכשתעבור את הים תשתדל לא לטבוע, כשתעבור את האש השתדל לא להישרף, תישאר בחיים. לכאורה שיר אהבה, האמת שיר של עוצמה. השיר כמובן איננו בביצועה של ליובה לויצקי, אבל האתנומוסיקולוגית רות רובין דאגה לשמר את השיר. צווי טייבלך סנה, נברא וסה גפלוידן. אינדי פסקה לך, חום זה שיח גקישט. אינדי פסקה לך, חום זה שיח גקישט. אוי פשוטן זו ורן, ינר מנשף דר ולט. וזה הוט שיח נון זה ליבה, אוי הרעין גמישט.
En als die beskimmen in een vreemder stoot lobeloe. Mijn werte zal stieba denken. Mijn werte zal stieba denken. En als die beskimmen in een tiefen wasser lobeloe. Vargroeisures zal stie zich nisch dat tränken. En als die beskimmen in een weiter stut lubelu meine werter sollst die bannemen meine werter sollst die bannemen in als die was kimmen über a größten feier lubelu far größures sollst die sich nicht verbrennen. Zwei Teibler sind über dem Wasser geflogen. בפברואר התחילו לעלות בגטו גם מחזות קלים יותר, מה שנקרא קליינקונסט, תיאטרון קברטי כביכול, שמספר ללא מורה על הבעיות של הגטו, אבל היטים בעין מחויכת. להסתגל למצב החדש היה לא פשוט. הילדים שהתבגרו בין לילה, ויש כאלה שאפילו הזדקנו בין לילה, הם בין הראשונים שלומדים להסתגל, הם לומדים לצאת לרחוב, להסתכר פרוטות, הם מוכרים למשל סיגריות. הנה הילד היתום המוכר סיגריות. זה שיר שמופיע כבר בערב התיאטרון השני. שוב, אותו כותב לייב רוזנטל, ואחותו שביצעה את זה, חיה רוזנטל, בשעתו שרה את זה. חיה רוזנטל שרדה, לייב רוזנטל לא שרד. השיר שרד. ישרוליק שמוכר סיגריות. נו קויף ג'ה פאפי רוזן Nu kauft ja Sacher hin, geworden ist eins reure billig wert. A Leben für a Groschen, a Brot der a verdient, von Ghetto-Händler hat er doch gehört. Reis Jesrolik, ich bin das Kind von Ghetto. Reis Jesrolik, a heftige dicke Jung, verblieben golden it up der lange hat's noch als wisst ihr und als on klatsch verblieben golden it up der lange hat's noch als wisst ihr und als on amatolona kraken doch tonnen von a sack galoschen hab ich sperren noch die schier. Und wer es wird noch wagen, zu lachen, euer Sach, dem will ich noch weisen, wer bin ich. Nicht meint mich hat geboren, die heftgeldige Gas, bei Tate, Mame, euch gewinn a Kind. Gebeten und geworden, nicht meint, es ist a Spaß, bin geblieben wie in Feld der Wind. Reis Jesrolik, nur wenn keiner seht nicht, wisch ich still sich von euch Europa trär, nur von mein Treuer, besser als mein Rednit, zu was der Mannen, um auch in 20 schwer, nur von mein Treuer, besser als mein Rednit, zu was der Mannen, um machen es an sich schwer. בעיצומם של הימים הקשים מקים אדם בשם לאון ברנשטיין, שהוא היה גם מראשי הפרטיזנים יותר מאוחר, מקים את מועדון הנוער, יוגנד קלוב. שם פועל המשורר החשוב, המשורר והפרטיזן, שמרקה קצ'רגינסקי. שמרקה כותב להם גם את המנון הנוער, ומלחינה אותו רופאת שיניים בשם בסיה רובין, שאגב שרדה. ולא להאמין שבעיצומם של ימים כאלה, יכול להיווצר שיר כל כך מלא עוצמה וכל כך מלא, כמעט הייתי אומר, שמחה שיש בה עוצמה. המנון הנוער, יוגנד אימן. לפורנו דים לצער, אך צדנו אז נכון, אך קיצר בורך בשער, בוא אביסטה אל.
אחד היוצרים החשובים שפעלו בגטו היה כמובן המשורר אברהם סוצקבר. סוצקבר, משורר גדול ופרטיזן, לא הפסיק לכתוב בגטו וראה בזה אפילו מרפא אובססיבי. הוא כותב שם פואמות, כל נדרי, דירויזן, דוס קבר קינד, נער הקבר. אבל פה ושם הוא משאיר גם משהו לבמה הקלה, כמו השיר שאנחנו נשמע עכשיו, אונטר דיינה וייסה שטרן. מה שמעניין בשיר הזה, שמי שרוצה יוכל לראות פה אפילו שיר כתרוג כנגד האל למעלה, שלא מוצאים אותו כשצריכים אותו. אונטר דיינה וייסה שטרן, שטרק צו מי דיין וייסה הן. Meine Bilder seinen Tränen will ruhen in dein Hand. Sehst du, sehr Finkel, in mein Keller die Kuglin. Und ich hab gar nicht kein Winkel, sei zu schenken dir zu lieb. Und ich hab gar אברהם סוצקבר ברח כמובן ליערות רודניקי, משם פעלו הפרטיזנים, ויותר מאוחר בהתערבות של הסופר איליה ארנבורג, ומי שהיה הנשיא הגולה של ליטא, מגיעות הידיעות אל סטלין על המצאותו של המשורר החשוב הזה ביערות, והוא שולח מטוס כדי לחלץ אותו משם ולהביא אותו למוסקבה. ברית המועצות גם בחרה באברהם סוצקבר כמי שייצג את הצד היהודי במשפטי נירנברג. אחר כך הוא מגיע ארצה ובשנת 2010 נפטר. גיי ההריגה של וילנה שבחרו הגרמנים היה פונר כ-10 קילומטר צפונית לוילנה, ששימש כמקום נופש לפני השואה. הגרמנים בחרו אותו כגי הריגה. כ-90 אלף איש, הרוב הגדול מהם יהודים, נרצחו בפונר. בגטו אסור היה לדבר על פונר בפומבי, בוודאי שלא על במת התיאטרון. ובכל זאת, ב-13 בפברואר 1943, נערכת בגטו לא פחות מאשר תחרות לעידוד יוצרים צעירים ומלחינים. אחד השירים שניגש לתחרות היה השיר על פונר, אבל בזהירות רבה. המוסיקה נכתבה על ידי הבן של הרופא נוח וולקוביסקי, אלכסנדר וולקוביסקי, ורק לימים נתגלה שהמלחין הוא הפסנתרן הירושלמי אלכסנדר תמיר. את השיר בעצם הלחין הילד אלכסנדר תמיר לפי מילים שכתב בפולנית אבא שלו, שויו שויו, והם נכתבו על פונר. את המילים הוסיף אחר כך המשורר שמרקה קוצ'רגינסקי, שטילר שטילר. אנחנו שומעים את
את תחילת הביצוע מפיו של שמרקה קוצ'רגינסקי עצמו, כפי שהוא שר את זה לוועדת מינכן, שהייתה נספח של משפטי נירנברג. In der Tate wufast wundig und mit ihm läuft sie, selbst nicht kein Gewinn, unser Unglück will uns von ihm sei wie nicht verstehen. Soben bräge es euch die Amen, soben twies es euch zusammen, nur zu unser Pein kein bissel Schein. Kein bissel Schein. Frühling auf ein Land gekommen und uns Harbs gebracht, ist der Tag ein Full mit Blumen und set nur die Nacht. Goldig scheint der Herbst auf Stammen, blüht in uns der Zar. Bleib für Jos im Tvu am Mame, das Kind geht auf Ponar. Wie die Wilje ageschmiede, teuch gejocht in Pein, ziehen Kriels eins durch Litte, hitz den Jammerein. Es wird der Heuschig Wutze runnen, von der finster leichten Sonnen. Reiter, komm geschwind, dich ruft dein Kind, dich ruft dein Kind. ב-23 במרץ 1942 הפציצו מטוסים סובייטיים את וילנה. הם הפציצו שם מטרות צבאיות ממש ליד הגטו, אבל בגטו אף אחד לא נפגע, אפילו רסיס לא. אנשים ראו את הפצצות ושמחו שמחה גדולה ואמרו, לא אכפת לנו אפילו שיפגע בנו, טוב לראות את הפצצות האלה. ואיזה רופא אחד בשם לי בוז'נסקי אפילו כתב שיר, בומבס, בומבס, ליבט ראיה, בומבס, פצצות אהובות. שוין גיוורט, אז יד הרמנות, אני כבר חיכיתי כל דקה, זול תרקו מנון ורף מרפייר, שתבואו ותטילו אש, איבר אונץ, זדוח או יחד גוט, עלינו אפילו, זה גם טוב. כך, עד כדי כך, בשמחה קיבלו היהודים את הפצצות. ביולי 1942, נערכה פעולת המחתרת הולדה, היהודית הראשונה. אחת מהמבצעות של הפעולה הזאת הייתה ויטקה קמפנר, לימים אשתו של אבא קובנר, מפקד הפרטיזנים. כאשר הגיעה הידיעה אל אירש גליק הפרטיזן, שבאותו זמן נמצא בעיירה בשם ריישה, רחוקה כ-30 קילומטר בווילנה, הוא כותב לכבוד האירוע שיר, כחוב היה הלילה, שטיל די נחט איז אויס גשטרנט, ושם אונדר פרוסט עוד שטר גברנט, הקור ממש בער. את זוכרת איך אני לימדתי אותך, צו אלטן אשפייר אין די אנט, להחזיק ביד אקדח. ומעניין שהשיר הזה, שהוקדש לאחת הפרטיזניות, אולי לויטקה עצמה, ויש אומרים שלרושקה קורצ'אק, הכל יכול להיות, והשיר הזה רצוף בשמות של אקדחים למיניהם, עד כדי כך, היו האקדחים יקרי ערך עד שהשיגו אותם. בית ראשון, האם את זוכרת איך לימדתי אותך? צו אלטן שפייר, להחזיק ביד אקדח. שפייר הוא בגרמנית אקדח. בבית השני, אונהלט אין אנטפסט הנגן, היא מחזיקה ביד שוב אקדח, אבל נגן הוא ברוסית. והבית השלישי, אוטר קליינינקר פיסטויל, שוב, זה אקדח, אבל הפעם באנגלית, אקדח בכל צבע שאפשר, מאתר את השיר הזה. שטיל די נחט איז אויס גשטרן, דער פרוסט האט שטארק געברענט, צו גדענקסט ווי איך האב דיך געלערנט. A Speyer in die Hand, Sie gedenkst du, wie ich hab dir gelernt. Halten a Speyer in die Hand, A Moid, a Pelzu und a Bere, Und hab
kommt in Handfest an der Gang. Am Eide mit der Sametenen Honig hit ob dem Säules Karawan. Gezielt, geschossen und getroffen. Hot ihr grüniger Pistol. Erneut auf Afrolinken mit Wochen. Verhalten hat sie mit einer Keul. Bartog und bald auch uns gekrochen. Mit Schnee ihr Langen und die Hoh. Gemütigt von kleinen Königsochen. Vor unser nahen, freien Dorf. Gemütigt von kleinen Königsochen. Unser nahem freien Dorf. אגב, מרבית שירי הפרטיזנים נלקחים מהרפרטואר הסובייטי של שירי הגבורה, בייחוד מהמאגר של שירי מלחמת האזרחים, כי מרבית הפרטיזנים היו מקורבים בדעותיהם, אין על הצבא האדום אלא קומוניסטים, מה עוד? שהישועה הייתה אמורה להגיע רק דרכם. ביוני 1943 נתפס מפקד המחתרת חיית, אדם פשוט אבל אמיץ, בשם איציק ויטנברג. הוא נתפס כי מישהו הלשין עליו, מישהו מהצד השני. הגיסטאפו דורש אותו, יעקב גנץ, ראש היודנראט, עוצר אותו, אבל חבריו משחררים אותו. הגרמנים מאיימים שאם הוא לא יימסר, אדון ויטנברג, אנחנו נהרוס את הגטו. ב-16 ביולי ויטנברג באבירות מסכים ומסגיר את עצמו, למחרת נמצא מת בתאו. את השיר לזכרו כותב שמרקה קצ'רגינסקי. אתה עד עכשיו היית המפקד שלי איציק, מעכשיו המאוזר הוא המפקד שלי. Liegt er jetzt verteilt, der Feind wie ein Feier, der Mauser erwacht in mein Hand. Noch kurz in Gestapo führt er geschmieden, durch finsterne Stämme Kommandant. Noch kurz in Gestapo führt er geschmieden, durch finsterne Stämme Kommandant. Die Nacht hat mit Blitzen das Ghetto zerrissen, Gefahr schreit a teuer a Wand. Haber im Getreie und Käten befreien, verschwinden mit dem Kommandant. Haber im Getreie und Käten befreien, verschwinden mit dem Kommandant. Die Nacht ist verflogen, der Teut hat die Augen, das Ghetto, es fiebert in Brand. In Unruhe das Ghetto, es droht die Gestapo, Teut oder dem Kommandant. Teut oder dem Kommandant. Gesorgt hat dann Izig und durch wie ein Blitz ist, ich will nicht, ihr sollt zu lieb mir. Darfen das Leben dem Säune obgeben, zum Teut geht stolz der Kommandier. Liegt wieder verteilt, der Feind wie ein Haie,
Halt fest, Herr dich Mauser in Hand. Jetzt bist du mir Teier, sei du mein Wachreier, sei du jetzt der mein Kommandant. Jetzt bist du mir Teier, sei du mein Befreier, sei du jetzt der mein Kommandant. הנה כמה מילים על השיר שגדלנו עליו, המנון הפרטיזנים. שוב, הירש גליק, מי שכתב את ההמנון לפרטיזנית. בראשון במאי 1943 בגטו התקיים כינוס, סימפוזיון שהוקדש לאביב בתרבות היהודית. פרילינג יידישה ליטרטור. כל משורר צעיר הביא מנחה משהו מיצירתו, מפרי יצירתו, שהוא קורא. והגיע התור, בעצם תורו של הירש גליק, הוא אומר לשמרקי קוצ'רגינסקי, מי שירגן את הערב הזה, שמע, יש לי משהו, אבל הוא יהיה מוכן רק מחר. למחרת הוא הביא אותו, והוא אומר, את השיר הזה לא קוראים אלא שרים. הוא רוקע ברגלו והוא שר, זוג נדקיין מול, אז דו גייצטם לצנבג. ובכן, מסתבר שהמנגינה הזאת היא מנגינה יהודית, שכתבו שני אחים יהודים בברית המועצות, כמה שנים קודם לכן, כמרש צבאי לכל דבר, ואת המנגינה הזאת מנצל הירש גליק כדי לכתוב את השיר. מדוע דווקא בראשון במאי, הערב החגיגי הסוציאליסטי הזה? מכיוון שמרד גטו ורשה, שהיה ברקע, פרץ בעצם כעשרה או 11 יום קודם לכן, ואנשים בגטו וילנה ידעו מה קורה בוורשה. היה גם רדיו לונדון ששידר, היו גם אנשים שהעבירו ידיעות, וזה הפיח כזאת רוח של תקווה בקרב האנשים בגטו, וזה משתקף בדיוק בשיר הזה של הירש גליק. וזה לא יאומן, מכיוון שכשאנחנו חושבים על גטו ורשה, אנחנו בטוחים ב-100% שאנשים האלה הכירו את המנון הפרטיזנים ואף יצאו אל הקרב כשהשיר בפיהם. לא, דווקא הם היו הסיבה לכתיבת השיר הזה. זוגנית כנמול, אף פעם אל תגיד שאתה הולך בדרך האחרונה. שוב שיר עם נגנים שהם האקדחים, שוב שיר עם כלי הנשק, שוב שיר עם אנחנו פה, שיר של עוצמה. Zognit keimol az du geist dem letzten Weg, hotsch himlen bleine verstellen bloie teg, kummen wird noch unser eus gewenkte schon, sveta poikt on unser trott mir seinen Dol. Kommen wird noch unser Reus gebänkte Schau, das Wetter peugt an unser Trott mir seinen Dorn. Das Lied geschrieben ist mit Blut und nicht mit Blei, es ist nicht kein Liedl von a Feugel läuft er frei. Das hat a Volk zwischen Fahlen dick gewend, das Lied gesungen mit Naganes in die Hände. Das hat a Volk zwischen Fahlen dick gewend, das Lied gesungen mit Naganes in die Hände. Da sag nicht keimel, als du gehst dem letzten Weg, hat Schimmeln bleine verstellen bläue Teg. Kommen wird noch unser Reus gebänkte Schau, das Wetter peugt und unser Trott mir seinen Dol. Kommen wird noch unser Reus gebänkte Schau, das Wetter peugt und unser Trott mir seinen Dol. בסוף 1944 מגיעה לארץ רושקה קורצ'אק הפרטיזנית אחרי שחרור וילנה, והיא מפיצה את השיר כאן בארץ. איפשהו בתחילת פברואר 45 היא מגיעה לקיבוץ מרחביה, ושם פוגש אותה אברהם שלונסקי. היא מוסרת לו בכתב יד את השיר ונכנסת לפגישה. כעבור חצי שעה היא יוצאת ושלונסקי מגיש לה את התרגום של השיר. שלונסקי עצמו, שהיה עורך בעיתון משמר, האבא של על המשמר, מפרסם את השיר בפברואר 1945. שר שמעון ישראלי, שבעצמו היה נער פרטיזן. אל נא תאמר הנה דרכי האחרונה, את אור היום הסתירו שמי העננה,
זה יום נחשפנו לו עוד יעל ויבוא, ומצעדנו עוד ירעים אנחנו פה. זה יום נחשפנו לו עוד יעל ויבוא, ומצעדנו עוד ירעים אנחנו פה. עמוד השחר על יומנו אור יהל, אם הצורר יחלוף תמולנו כמוצל, אך אם חלילה יאחר לבוא האור, כמו סיסמה יהיה השיר מדור לדור. אך אם חלילה יאחר לבוא האור, כמו סיסמה יהיה השיר מדור לדור. בכתב הדם והאופרת הוא נכתב, כולו שירת ציפור הדרור והמרחב, כי בין קירות נופלים שרוהו כל העם, יחדיו שרוהו ונגנים בידם, כי בין קירות נופלים שרוהו כל העם, יחדיו שרוהו ונגנים בידם. על כן על נאטו מר דרכי האחרונה, את אור היום הסתירו שמי הננה. זה יום נחשפנו לו עוד יעל ויבוא, ומצעדנו עוד ירעים אנחנו פה. זה יום נחשפנו לו עוד יעל ויבוא, ומצעדנו עוד ירעים אנחנו פה. אחרי ששוחררה וילנה בידי כוחות הצבא האדום, וכשעלה האבק הסתבר עד מה גדול האסון ומה גדול החורבן. לימים כתב המשורר אברהם סוצקבר שיר שנקרא ורבט בלייבן, מה יישאר, מה יישאר אחרי כל זה? מה יישאר? הרוח יישאר, יישאר העיוורון, העיוורון של העיוור שנעלם, ובמשפט האחרון, שוב התרסה. מה יישאר? לעולם תישאר טיפת היין בקנקן. מי יישאר? אלוהים יישאר. לא מספיק לכם? את השיר קורא אברהם סוצקבר עצמו. ורבט בלייבן, ווס ובלייבן, בלייבן ואת אבין, בלייבן ודי בלינט קייט פונם בלינט מובס פרשבין, בלייבן ותעשימם פונם מים, אשניר שויים, בלייבן ותעבור קונגל, פרצ'פת לפבויים. ורבט בלייב, ווס ובלייב, בלייבן ותעטרף, בריש איזדיקה רויס סוגרוזן וידר דן בשף, בלייבן ותעפידל רויס, לקובץ זיך עליין, sieben Größen von die Größen werden sie verstehen. Mehr von alle Sternen, Asch von Zoffen, wie sie her, bleiben wird der Stern, wo es erfällt in Sametrer. Ständig wird der Tropfen Wein, euer Bleiben in sein Krug. Wer wird bleiben? Gott wird bleiben. Ist er nicht genug? באביב 1943 נפטרה בגטו אשתו של קצ'רגינסקי, ברברה. לזכרה כתב את השיר פרילינג, אביב, איזה אביב יפה, אבל מה הטעם לאביב בלעדיה. Ich blonde in Ghetto von Gessel zu Gessel und kenn nicht gefinnen kein Ort. Nicht to ist mein Liebe, wie trockt man a Riebe, Menschen sagt trotz a Wort. Es läuft auf mein Heim, it's der Himmel, der Bläue, wo je hab ich it's der Fun. Ich steh wie a Bettler bei jedwitten Teuer und bettel a bissele Sun. Frühling, nimm zu mein Treue und bring meine Liebsten, mein Treuen zurück. Frühling, auf deine Flügel blühe, oh, nimm mein Herz mit und bring
Blick, Frühling, auf deine Flügel bläue, oh, nimm mein Herz mit und bring es zu mein Glück. Ich geh zu der Arbeit vorbei, unser Stiebel in Treuer, der Teuer vermacht. Der Tag erzählt er, die Blumen verwelkte, sie wiehnen, vor uns ist euch Nacht. Vernacht euch zurück, wächst es neue, der Treuer, und da hast du liebster gewacht. Und da in dem Schotten noch kennt ich dein Trottis, pflegst kuschen mich lieblich und zart. Frühling, nimm zu mein Treuer, und bring meine Liebsten, mein Treuen zurück. Frühling, auf deine Flügel blaue, oh, nehme mein Herz mit und bring es zu mein Glück. Frühling, auf deine Flügel blaue, oh, Siz ha jor der Frühling gor früh angekommen, ze blit hot sich Bengschaft noch dir. Ich seh dich wie itster Balladen mit Blumen, a freidiger gehst du zu mir. Die Sonne hat vergossen, die Welt heint mit Strahlen, zersprotzt hat die Erd sich in Grün. Mein Treuer, mein Liebster, wo bist du verfallen? Du gehst nicht heraus von mein Sinn. Frühling, nimm zu mein Treuer und bring meine Liebsten, mein Treuen zurück. Frühling, auf deine Flügel blaue, oh, nimm mein Herz mit und bring es zu mein Glück. Frühling, auf deine Flügel blaue, oh, nimm mein Herz mit und bring es zu mein Glück. ונסיים עם משהו טיפה יותר אופטימי. שוב שירו של המשורר שמרקה קצ'רגינסקי, שכל כך הרבה משיריו שמענו כאן. זול שינקומן דגאולה, שתבוא כבר הגאולה, קרוב לוודאי שהשיר הזה נכתב ביערות רודניקי, שם התקפצו הפרטיזנים ונערכו לקרבות. זול שינקומן דגאולה, משיח קום צ'וינבלד, בואי כבר גאולה, משיח בוא כבר, אבל אנחנו מבקשים ממך, אח דוטת אלי נימל, אבא לשב השמיים, אנחנו מבקשים ממך, זה משיח זול נתקומן אביסלה צושפט, שהמשיח לא יגיע קצת טיפונת יותר מדי מאוחר. שמרקה קצ'רגינסקי עצמו המשיך אחרי המלחמה לפריז, הוציא ספר שנקרא שירי המחנות והגטאות, שהוא אסף בכל המלחמה, הוא הרגיש שתמון משהו בשירים האלה, תמונה בהם עדות חיה, והוא שימר אותם לא מעט, הוא כתב בעצמו, כמו שראינו במהלך התוכנית. הוא המשיך לארגנטינה, וב-1954, אדם שעבר כל כך הרבה, עולה על מטוס בדרכו לצ'ילה, והמטוס מתרסק, וכך מצא את מותו. Angst soll et auf dem Herzen macht, wenn alle heim. In Asderum et los der Strien singen mir a Lied. A sinne Stuck ein bissl Brompfen is men trinken Maim. Maim heim is doch heim, was will denn der Ried? Soll schinken mit die Geule, soll schinken mit die Geule, soll schinken mit die Geule, Moschiach kimmt im Wald. Soll schinken mit die Geule, soll schinken mit die Geule, soll schinken mit die Geule, Moschiach kimmt im Wald. Es ist ein Dorf in Kulochayow, seit nicht kein Aronim. Im Finsindigen Moschiach, Gicher, Kimmenwett.
אך דיטת קלי נהים לסביתן בני רחמונים זה מושיח זול נשקים נביס על עץ ושפט זול שינקי ונגאולה זול שינקי ונגאולה זול שינקי ונגאולה מושיח קמצ'ים בלט זול שינקי ונגאולה זול שינקי ונגאולה זול שינקי ונגאולה מושיח קמצ'ים בלט סטנצם בוי מרין די ולדר שטרן אוף מהימל רב ישראל דר מחיתן דרייצך אין דר מיט סבט מושיח זיך אוף חפן פין זיין טיפן דרימו ון ער ודר הרן אונזר טפילה די קליט זול שינקי ונגאולה זול שינקי ונגאולה זול שינקי ונגאולה מושיח קמצ'ים בלט זול שינקי ונגאולה זול שינקי ונגאולה זול שינקי ונגאולה מושיח קמצ'ים בלט. אחד היוצרים המרתקים בגטו והחשובים היה קטריאל ברוידו, קסריאל ברוידו, כאשר הוא יוצר באוגוסט 1943 את ההצגה האחרונה שהייתה אמורה לעלות, מוישה אלציך, מוישה תחזיק מעמד, תראה שעוד קצת והכל יהיה בסדר, תחזיק מעמד, תזכור שעוד אנחנו נהיה חופשיים, תזכור אנחנו כבר שומעים משהו, אנחנו מרגישים משהו, מוישה אלציך, תחזיק מעמד, השעה הקרובה מתקרבת, אבל ההצגה אפילו לא עלתה, מכיוון שאז נשלחו האנשים מי למחנות ההשמדה, מי למחנות העבודה באסטוניה, שגם משם לא רבים שבו. קסריאל ברוידה נספה שם, הירש גליק, מי שכתב את המנון הפרטיזנים, נספה שם באסטוניה, לייב רוזנטל נספה שם, מוישה אלציך, לא תמיד הוא החזיק מעמד, אבל איזה עוצמות יש בשירים האלה. מוישה הלציך, זה ניצפל זיך, הלציך פסטר. מוישה הלציך, מוישה הלציך, זה ניצפל זיך, הלציך פסטר. מוישה הלטויס, גליקסף ניטויס, און גדנקט מן וטרויס. ולאפס הרט מן אפס פירט מן הלציך מוישה, אס קום די צייטה שלוג שם בל די שוד די גרויסה. מוישה הולדן, דון לט גו נאו, און גדנקט מן וטרויס. Moishe haltzich, zen itze falzich, haltzich fester. Moishe halt ois, kvitsch lef mit ois, und gedenk min vetar ois. מהזמן השחור ההוא נותרו עדויות, נותרו ספרים, נותרו תמונות, אבל נדמה שאין עדים כמו השירים שכאילו אתמול שבו הנה מגי ההריגה. במהלך התוכנית שמענו את קולותיהם של חווה אלברשטיין, נחמה הנדל, רות רובין, אדריאן קופר, שמעון ישראלי, תיאודור ביקל ומקס פרלמן. תודה מיוחדת לארכיון הצליל הלאומי ולדוקטור גילה פלם, למפיק התוכנית יורם רותם ולטכנאים יוראי פיקר, אביב קזוש, שירי ארן, כאן קובי לוריה וכמאמר השיר מרלבן אייביק, נחיה לנצח. Mir leben ey bik, un a goshn geld, un a tsipiken ich di alles von ihm, vos willen uns far schwarzen unze von ihm. Mir leben ey bik, mir seinen lor, mir leben ey bik, in jeder schor, mir wellen lem und der lem schlette zeiten nach über lem. Mir leben ey bik, mir seinen lor, mir leben ey bik. Mir leben ey bik, und der Buschen Geld, und der Zettiker ist die alles an ihm, was wir in uns verschwarzen, unser von ihm. Mir leben ey bik, mir seinen Loh, mir leben ey bik, in jeder Schock, mir werden lernen, der Lern schlägt den Zeugen an die Berlin. Mir leben ey bik, mir seinen Loh. Alles sonnig,
was willen uns verschwarzen unser Pfannen? Wir wollen leben und erleben schlechte Zeiten, aber überleben. Wir leben ewig, wir sind ein Loch, wir leben ewig. Es brennt der Welt, wir leben ewig. Und er braucht ein Geld, und euch zerpicken ich die alles an ihm. Was willen uns verschwarzen und von ihm? Wir leben ewig, wir sind ein Loch, wir leben ewig. In jeder Show, wir werden lernen und erlernen, schlechte Zeiten nach überleben. Wir lernen ewig, wir sind ein Loch. ארץ נוי אביונה למלכה אין בית למלך אין כתר ושבעה ימים אביב בשנה וסגריר וגשמים כל היתר אך שבעה ימים הורדים פורחים ושבעה ימים הטללים זורחים ושבעה ימים חלונות פתוחים וכל קבצנה עומדים ברחוב ונושאים חברונם אל האור הטוב וכל קבצנאי שמחים מכורה שלי ארץ נוי אביונה למלכה אין בית למלך אין כתר רק שבעה ימים חגים בשנה ועמל ורעב כל היתר אך שבעה ימים הנרות ברוכים ושבעה ימים שולחנות ארוכים ושבעה ימים הלבבות פתוחים וכל קבצנייך עומדים בתפילה ובנייך בנותייך חתן קלה וכל קבצנייך אחי עלובה שלי אביונה ומרה למלך אין בית למלכה אין כתר רק אחת בעולם את שבחך אמרה וגנותך חרפתך כל היתר ועל כן אלך לכל רחוב ופינה לכל שוק וחצר וסמטה וגינה מחורבן חומותייך כל אבן קטנה על הקט ואשמור למזכרת ומאיר לעיר ממדינה למדינה ענודה עם שיר ותיבת נגינה לתנות דלותך הזוהר